תלכו. תלכו לאט כזה. סעו, לכו. אני? ככה, 1, 2, 3, ההצלחה. כן, חזק יותר. בסדר. טוב עם השיר, יאללה. אתה מתקפל מכאבים עכשיו. כי אני נותן לך כאילו גרוב בבטן והולך. למה אבל? כי בשביל הקטע, נו. תתקפל מכאבים. עוד פעם אחת. עוד פעם אחת קשה לזה. תתקפל מכאבים. בלי מכה. עוד אחד, נו. אוקיי, בוא נעשה את זה עוד פעם אחת וזהו, זה היה מצוין אבל, זה היה בסדר גמור. שטר עמוק אין ליבי. סע, נו. לכו. לאט יותר. אלירן, תעשה את זה יפה. שחק. הופה, מישהו נהיה עשיר פה, אה? תעשה את זה עוד פעם, אוקיי. אני נותן לך כפה ימניאק. לא, ואתה כזה נותן לי מכות בלחי. הופה, מישהו נהיה עשיר פה, אה? גדלת, יא זבל לך. בסדר? רגע. לא. ממבט קדימה אני מסתכל ימינה. יופי. עוד פעם אחת. תסתכל קדימה. לא, קדימה, איפה שהייתם מקודם, זווית מקודם. על שרון. על שרון, איך שהייתם מקודם. שרון, תרים את החוק. יפה, עכשיו תסתכל על אלירן. תחשוב שזה הענים ושאני מקלל אותו. זהו, בדיוק. כאילו כועס, תגיד זה כועס. אז הוא יגיד את זה יותר מדי טוב. מוכן? 3, קשור בשקט, 2, 1. תהיה רציני קצת. קצת בקשנות. תתאושש שנייה. אני אסתום. לא שחקן. סתום דפה. הוא צריך להיות שחקן קומי, הוא צריך להיות. זהו. זה שחקן קוראים מזה. מה להגיד? את מי זה יציל ממוות? בעצב כזה. אותך אחי, אני שומר עליך מג'וקו, משפט... לא נורא, בסדר. תעשה מההתחלה. תתחיל. אותך אחי, אני שומר עליך מג'וקו, משפט אחד ואפשר להשתגע, יהרוג אותך. כן, אבל אני צריך שתגיד שאני שומע לך מעליו, כאילו. רק מפה עכשיו. תהיה כבר עם זה, מה אתה נראה כמו זלת כאפות? עומד כפה פה. אני אהרוג אותך, חכי. אלירן. חכי, אני גומר. עוד אחד? כן. אחי ציוקי, היום אני קונה לי פיצה פטריות וקולה בערב, גב לי, לאחון? וואלה, אני כבר... אתה נחתור עליך. בוא'נה אחי, משהו מסריח קורה פה. לא, 2. תעזוב את זה, יאללה כבר. 3. צאו. חכה רגע, מה אתה עושה? מה אתה הולך אחורה? מה אני חברה שלי, מה זה? מוכנים? מה אתה רוצה מהחיים שלי? 3, 2, צאו. שמע אחי, אתמול הייתי בסופר, ראיתי איזה מישהי. לא, חכה, נגיד את זה למקסים. אוקיי. למה? זהו, עכשיו חשבתי על זה, רגע, זה לא הגיוני. למה להגיד? מה זה קשור אבל מקסים? כאילו שאנחנו יושבים לידו ואז פתאום אני אומר לו, שמע אחי, אתמול הייתי בזה. אוקיי, בסדר, נו. שמע אחי, אתמול הייתי בסופר, אתה לא מאמין. ראיתי איזה מישהי וזה, באתי לה, אמרתי לה, בואנה, 30 שנה אני עובד בסופר, עוד לא ראיתי עגלה כמוך. גדול. אתה יודע איזה כאפה חטפתי? מצוין, אלירן, בוא נעשה את זה עוד פעם. דש, עוד פעם, רק מזווית אחרת. איזה גל, יש לי כסף ולך לך. סע. בואנה אחי, משהו מסריח קורה פה. לא, 2, 1. בואנה אחי, משהו מסריח קורה פה. בסדר, עוד פעם אחת. בסדר גמור, בסדר. זה יהורג אותי, אני נקרא. שים את היד עליו שוב. אני עצוב, שנייה. לא, בקושי רואים אותך, זה בסדר. תסתכל אבל תעצוב את העיניים, כאילו אתה... בסדר? בשביל להרוג אותה, מה אתה רוצה? תגיד וזהו. בסדר, תשתקי עד. לא סתם קרס, התאמנתי. לא סתם קרס, התאמנתי. עוד פעם אחת, זה המגדול. הוא עושה לי ככה, הוא לב, זה אי אפשר ככה. תסבור הכל שנסיים ותעשה מה שאתה רוצה. בוא לפה אלירן כשהוא יסתכל לכיוון הנכון. בדיוק. אתה מבין? עד עכשיו שתעלה מה צריך שהוא עושה את זה. אל תעצור, רק תתחינו. יופי, זה עוד פעם אני ככה. תמשיך, אל תעצור, אוקיי? לא ירודה.
הנה, בוא תישאר. בכל מקרה, הם רואים את מה תודיע, בסדר? טוב. מוכן? לא, כאילו זה כבד לך וזה נופל איתו. אבל זה באמת כבד. לא, אתה לא... אתה משנה רגע? תסתכל שנייה, תסתכל רגע. אתה לא מרים את זה עד לכאן, אתה פשוט ככה... ונופל. כאילו, סתכל, אני רק מרים את זה, אני עושה ככה, וישר נופל. כן, משהו כזה. יאללה. מהיר. מהיר. תתחיל למלמד את השיר כבר, אוקיי? נחליף חולשה צו. סגור? תראי את זה. מה זה? ישר מקסי, אתה מבין אותי, מה זה הצחוק הזה? טוב, אתה יודע, אם נוסיף את זה, זה יהיה מטומטם כל כך שזה יהיה טוב, אז כאילו, לא יודע. יותר רגוע. בסדר. הוא יצחק ואני אעשה עם האצבע וזהו. אני גם ככה לא שומע כלום. לא, בלי אצבע. מוכנים? 3, 2. הסתכלו אבל לכיוון שיורם, בסדר? 3, 2, צאו. אלי, רק לא ללכת, אני צריך אותך פה. תעמוד במקום! עוד פעם אחת. אתה נשמע מפגר כאילו גם תוסיף. אמורים מתרסק, לא מתפוצץ, חתיכת מטומטם. שקט! מרביצים שם בשקט. יאללה, עוד פעם. זהו, לרוץ? עוד פעם אחת. אומרים את פעם אחרונה. הבן אדם הזה אפשר להגיד לו מטומטם אפילו, זה בכלל לא נכון. בסדר, לא משנה. משחק, מה איתך? הוא יסתכל את זה, חושב שהוא איזה ג'יימס בונד. 3, 2. אוף, המורד שכולו השמן הזה. מה הטעות שלך פה? הוא מחייך, מה הטעות שלו? גם? גם, מרים את הידיים עד ובמקום לשמיים. שמן להגיד... לא, הם פה נמצאים. אז למה הם עומדים שם? הם לא משנה, לא רואים אותם עכשיו. אני צריך להסתכל עליהם. יפה, בואו לפה, יעזור לו. אוף, המורד שכולו השמן הזה. מצוין. זה היה בסדר. השמן, קבעתי הסטטום, אבל זה בסדר, תשאיר את זה, נעשה את זה פעמיים, טוב. קבעתי הסטטום, בסדר, תשאיר השמן. מעולה. תעשה את זה, בסדר, מקובל. על אמת. יופי, הם באים עכשיו, יצא, יאללה, פול. תגיד לי, יורים בך. טוב, נו. זה נהיה כבר צ'רלי צ'פלין הדבר. זה כמו שצריך. עוד פעם, נו, לא צריך ככה, נו. אני אהיה פה כמו שצריך. פול כאילו... שנייה רגע, בשלב זה... למה הכאפה הזאת? למה? חלאס, אלי, תראה חלק את זה. מהסרט. שרון, כשאני מתחיל את הקטע הזה, אתה יכול להוריד את הידיים, שיראו אותך מוריד, בסדר? מוכן? 3, 2, 1. הולך במוח. אבל אתה יכול להסתובב אליו, להסתכל עליו, כאילו. אתם בחיים לא משתתפים. מה זה הפרצוף המכוער הזה? מה זה הפרצוף המכוער הזה? טוב, בסדר. שרון, תרד. מה אתה עושה? בכאילו מה? מעיין, לצד, בבקשה. אני לא רוצה לצלם אותך. ליאור, לך שאני מעלה אותך לצד. אני לא רוצה לצלם אותך. אני אגיד לה לנעול את הדלת. אני לא רוצה לצלם אותך. סבתא, תנעלי את הדלת, סבתא. לך. כן, אני אגיד לך תכף. סע, חבל הזמן, נו. סע. תמשיך. אבל הוא עושה לי ככה. נו. צולם אתה גם עכשיו. יאללה, נו. כן, אני אגיד לך תכף. סע, חבל הזמן, נו. סע. אוקיי, סע. אבל דיר באלק. עוד פעם אחת. אבל דיר באלק. אוקיי, שרון, קח ממנו את הכסף. תן לו ובוא אליי. לך לשם, כן.